Here's the story. I mean, basically, you need to do this work. It's for your grades, Bishvil HaBagrut. Okay? So, you know, girls who didn't come, maybe they'll watch this recorded, okay? What can I say? So here's the unit. As you know, we are learning this. I've shown you this poem. I've shown you this painting. We talked about the painting last time. And this Gadal, good to see you. And the painting, as we know, is about, make sure I'm recording this class. I'm recording, yeah. Zoom recording. Okay, good. I'm recording. Okay, so we have this painting here called The Fall. Everybody sees the painting? Yes, you see it? Yeah. Okay, good. So we talked about it last time. We talked about this interesting painting, which is called actually a landscape with the fall of Icarus. Now, it was painted by this famous painter. He's really very famous. Noam and Rivka. So he was painted by this, it was painted by this very famous painter called Peter Bruegel. Now, normally, if I taught you the class the way I usually do, I show you the painting. I like it. I show you all of his paintings because he did a lot of interesting paintings. One of his famous paintings is actually about the Tower of Babel. What's the Tower of Babel? Heard of the Tower of Babel? I'll just show you. Babel, Migdal Babel. Migdal Babel. This is amazing painting about Migdal Babel. And so he liked to paint scenes from the Tanakh, too. These girls are still coming. Maybe I'll even like, maybe I'll show it to you. I'll show it to you real fast. All girls are still coming to class. Let me still show it to you real fast. Bruegel's Tower. There's lots of great, a lot of them famous. Here it is. It's this famous painting. Thank you. Yeah. Okay. You got a bunch of pictures of it over here. Everybody. Yeah. So this is his famous Tower of Babel, the Tower of Babel. You see it over here. You see this painting, and a lot people like to use it a lot. This is just one of the paintings that he did, which he's very famous for, Peter Bruegel. Now, this painting. Okay, so anyway, we are going to read two poems, which are about this painting. Okay? One poem is here. It's the poem that you translated, and you hope that you already know it, called Musée de Beaux-Arts. Okay? And the next poem is here. It's called Landscape with the Fall of Icarus by William Carlos Williams. Okay? Now, both these poems are about Bruegel. Tassim lev shemeta'im et ha'shem shelo b'kam ha'shtur. Bruegel in G-H or B-H kan. Kol achad ro'im et ha'masach im ha'shirim akshav. Okay. Now, first of all, in this log, shasifrut, it's important you know this word. It's called ekphrasis. Ekphrasis is a poem or a song based on a painting. It's about a painting, okay? So both these poems are about this painting, all right? We looked at the painting, and the strange thing about the painting, I think everybody agreed, is that Icarus is over here, and he's just a little detail, hupad katan. And everybody's kind of going their way. So, first of all, ani mod mekavesh shetfal tirgantem mizaki, ani rotze kvar lagia l'shir sheni. As this is this poem, okay? Rega, Mister, mi ze Bruegel hazeh she'amarta? Bruegel is the painter. Peter Bruegel. Ah, okay, okay. Mister, okay, that אני מבין שזה שיר, שיר קצת מסובך, אני רוצה לשחק על השיר, אבל אני לא רוצה לתרגם מילה עכשיו.
אוקיי? כדי לחסוך זמן. זה הסיבה, רק לחסוך זמן, כי אני באמת רוצה לסיים את זה עכשיו, ואז ששבוע הבא אנחנו לא צריכים לקיים את השיעור הזה. אני יכול, אבל בשביל, אם יש לכם שאלות. So, yeah, Peter Bruegel, he's the painter. You can also write it here like an H, Bruegel, with an H, okay? הוא הצייר, okay? Ekphrasis is a poem or a song based on a painting. Okay, so now we're going to read the first poem. It's called Musée des Beaux-Arts, which means in French, the Museum of Beautiful Art. Muséum Shaumanut Yafot, which we usually say fine art in English. Okay, so Kvar Mashu, why does the question is, why even does he choose the word in French? Lama Tzofatit Akshav. It's part of the idea here that הוא רוצה לבנות אווירה של אירוניה, אירוניה. אתה נכנס לעולם של כל יפה, כל יופי, כל אומנות. עכשיו אני נכנס למצב ש... רגע, יש בעיה. יש בעיה עם כל יפה וכל אומנות וכל... אנחנו רק באסתטיקה תמיד. עכשיו הוא מכניס את... הוא מתחיל עם השיר, הוא says like this, about suffering, Al Sevel, they were never wrong. I'm not ta'u. The old masters. Okay. He says the old masters. Old masters are like, does anybody know what a master is? A master? Master class is the name of your book. Master class. Master class. What's a master? Master class is the name of the book. I'm sorry? באנגליה, אומרים בן אלביש for master, אבל master, אבל הבעל שם טוב, באנגלית קוראים לו master of the good name. A master זה מישהו ששולט על משהו. הוא שולט מבחינת חיובי או שלילי. Master זה מישהו שאחראי על עבדים. So that's negative. But here it's something, it's master, בעל שם טוב זה משהו מאוד טוב. אז... The idea is a master, פשוט מישהו שהוא בעל מקצוע והכי טוב במקצוע שלו, okay? A master. So it says, the old masters, באותיות גדולות. So when he says the old masters, he's talking about the great painters, האומנים הגדולים. Maybe, do you know names of great painters in history? Like, have you heard of, you know, Leonardo da Vinci? שמעתם עליו? כן. כן. Michelangelo, okay, or, you know, there's Cezanne, or, maybe Picasso, you've heard of. Great painters, אנשים שם, you know, כל אחד, Van Gogh, okay? These are masters of painting. But now here we're talking about the old masters. אלו שציירו במאה, עכשיו, הציור שלנו זה מאה ה-16, okay? So, והוא אוהב אומנות, הוא כותב שירה, גם אוהב אומנות. אז הוא אוהב old masters. How well, אבל בציורים האלו, בתקופה למשל של ברויגל, מנסים תמיד ללמד משהו. יש לקח שם, יש משהו עמוק, מהתנך או מההיסטוריה או מהחברה. ברויגל דווקא, האומן הזה, הוא אהב לצייר חיים יומיומים. אז של האנשים שהיו בנדרלנדס, קיים קוראים את זה הולנד, הולנדי. עכשיו, אבל זה לא היה סתם סצנות של חיים, אם אני הייתי זמן להראות לכם את התמונות שלו, זה גם מלמדים משהו עמוק על מה זה להיות בן אדם. ולפעמים התמונה זה לא יפה. זאת אומרת שמה שאנחנו רואים על בני אדם זה לא יפה. במיוחד כאן, אוקיי? So about suffering, how they were never wrong. Al sevel em lo ta'u, the old masters. How well they understood. Kama heitev hem hivinu. It's human position. Hamatzav enoshi shalom. So to me, if awa imikum enoshi. So to me, if o sevel nimsa b'chayim shel enoshut. How it takes place. As it takes place? Mitrachesh. Yefe, mitrachesh. Ech hu mitrachesh? So, man, ech... Mister, a human, ze lo anoshi, nechon? Enoshi.
a human position, a mikum and oshi. Okay? Matzav shabanei. Position is emda. זה גם עמדה, אוקיי? זה גם מיקום. העמדה אנושי, אפשר להגיד גם כן עמדה, אולי זה התרגום טוב. אני לא מתרגם. זה דבר. How it takes place, איך הוא מתרחש? How it takes place while someone else is eating or opening a window or just walking dully along, אוקיי? איך סבל קורה? כשמישהו אחר סתם אוכל, פותח חלון, או מסתובב, דלי, דלי זה כמו בצורה קצת מטומטם. בלי הרבה הרגשה. אז עכשיו הוא כבר טועה, הוא אומר, זה לא מוזר, הוא אומר, isn't it strange that right now we're having a class, I look at the window, I look at the beautiful scene out the window, you know, I'm seeing beautiful ma'alot out there, and the streets, and somebody else in this world now is suffering. אולי הוא גוסס, אולי הוא בי, במקום נורא והיום, כמו יש עבדו בעולם, מישהו מוכר, מישהו אחר, מי יודע, אולי עכשיו זה השואה. ומישהו באמת נכנס למחנה ריכוז. ואני בבית שלי באמריקה, או במשהו אחר, כמו האמא שלי, האבא שלי, שהם חיו בזמן הזה, הם לא ידעו. הם לא ידעו שמישהו אחר בדיוק באותו זמן סובל. ועכשיו, תשים לב כשהוא כותב את השיר הזה, כי זה אחד השאלות. הוא כותב את השיר הזה בין 1938 to 1940. What's happening in 1938 to 1940? Does anybody know? השואה. השואה מתחילה. מלחמת העולם השנייה מתחילה. אוקיי? והוא 100% מודע על מה שקורה בעולם. לא רק ליהודים, אבל לכל מיני אנשים. וזה משגע אותו. משגע אותו שאנשים סובלים, ואנשים אחרים לא שמים לב לזה. אוקיי? עכשיו הוא ממשיך עם הרעיון הזה. How, when the aged are reverently, passionately waiting for the miraculous birth, there always must be children who did not especially want it to happen, skating on a pond at the edge of the wood. עכשיו זה כבר תזכור לעוד תמונה של ברויגל, של ילדים שעושים, they're skating on a pond. מה זה skating on a pond? מישהו למדה את זה? Skating on a pond? זה לא... זה לא... מה? גולשים על הגם. גולשים, מה הכוונה? זה תרגום של גולשים, או באיזה גולשים, אומרים את זה בעברית, אייס סקייטינג, על הקרח. חלוקת קרח. איך אומרים את זה בעברית? החלקה על הקרח. מה? החלקה על הקרח? החלקה על הקרח. וזה עוד תמונה שלו, אני לא רוצה להראות לכם את זה, כי אין לנו הרבה זמן, אבל הוא גם רואה את התמונה הזה במוזיאון. אז עכשיו הוא אומר ש... קודם כל להבין את כל המשפט הזה. איך, when the aged are reverently, passionately waiting, the aged זה אנשים זקנים, they're reverently, passionately waiting, הם מחכים ביראת שמיים, ועם תשוקה, for the miraculous birth. מה זה miraculous birth? הלידה הניסי, הפלאי. מה זה הלידה הפלאי? יש פה מישהו דתי, נוצרי ויהודי. זה לא ישו? זה משיח, אוקיי? נכון, מישהו נוצרים זה ישו, אבל גם אנחנו מחכים שמשיח הוא יבוא, אוקיי? אז גם הם מחכים, אבל אנחנו לא רוצים להיכנס לזה. אז עכשיו אומר שבזמן שיש אנשים מלא ירד שמיים שרוצים את הלידה, של המשיח, אתה יודע, there always must be children. מה זה מירקולס? מה הפירוש הזה? Miracle זה נס. ניסי. אז מירקול, כתבתי את הפירוש כאן למטה כאן, ניסי או פלאי. אז מירקולס זה ניסי. אוקיי? אז הוא אומר כאן, שבזמן שיש אנשים דתיים מאוד, שמחכים למשיח, יש ילדים שסתם מוצאים לחיות, אוקיי? אוקיי, זה גם, זה איזשהו ניגוד שם, ילדים ש... רגע, למה יש מעט את זה? זה לא כל כך חשוב להם, הם רק רוצים חיים, הם לא עניין של עולם הבא ודברים כאלה. אוקיי, עכשיו, הוא ממשיך. They never forgot. עכשיו, מי זה they? הילדים?
No. They, the old masters. Kono says it's Allah omanim agdolim ba'omanut. Shehu eshehem mivino maza liyot ben adam. Maza ha du partzufi ze liyot ben adam. Lo devka du partzufi ala alis shu ironia. As hu medaber tamid hu betoch muzeon akshav. Hu shu ben adam she mistovev be muzeon. Okay? Hu mistakel betmunot. They never forgot. They never forgot that even the dreadful martyrdom, martyrdom is a mila mot kaved kmiut shel sevel, even a sevel shel chayim. Who chay betkufa shelo haya pashut bihuba ma'anglia, v'hamon anashim sevelu shama kol many, you know, sevel mitachat shotonot shonot. Besparad, davku hu haya besparad, haya met haya betzini b'shal fascism besparad. Actually, even the martyrdom is a kumat sevel. You feel you tell me that martyrdom is a mot kedushim, motoshal kedusha muna. U gam muda. U lo yudi, but hu yudeya mashakol yudim. Hu ekam hem sovrim akshav. So, because even the dreadful martyrdom must run its course. Chayav lagia lasofo. So, besofo shadaval, a sevel nigmal b'mashu kashek mumavet. Anyway, in a corner, some untidy spot, makom lo mesudal, where the dogs go on with their doggy life. Kamo ksha klavim mamshichim imachayim shal klavim shenahem, and the torturer's horse. Scratches its innocent behind on a tree. Okay? זה הרעיון כללי, אם מוצאים את זה רק כמו במשפט אחד. עכשיו הוא מגיע לתמונה. הוא רואה כל הזה בתוך התמונה הזה, כאן, של איקרוס. שזה בן אדם שתובע, וגם בן אדם, לא סתם בן אדם שרצה להגיע לכוכבים, הוא רצה להגיע לשמיים, אבא שלו היה מבריק, וגם הוא היה איש עם המון אומץ. So Mr. Kelbetun has in Bruegel's Icarus, for instance. For instance means the Mashal. How everything turns away. What must it turns away? Turn away the other way. Okay. Quite leisurely. Dai benoach. Leisure benoach. Leisure times is man panai. From the disaster. What's the disaster? Asom. Disaster is asom. Haya asom shama. Yelad toveha. Kol achad kacha lo samim lev zeh. Mistavavim. Mistaklim baderach shalahem. The plowman may have heard the splash. What's a plowman? Plowman? This is the plowman. He's the plowman. Plow is a choresh. Plow, the plowman, the chakai. Of a plowman, mishu im choresh. Yesh lo choresh shama, nachon? Choresh. Sicha la tegeshali. Choresh. As plow, deoch ha-ketavti kan, plow, zilamata, ani chashev. What is it? Okay, plow is a gum. No, not to gum. Plow is a gum. P-L-O-W. Okay, P-L-O-W. Let's see if it does that. This is footnote. Okay, plow. It's also the choresh. Okay, mishum choresh. The gum could dream it's a kacha. So to do plow. It's a P-L-O-W. Plow. Aktiva ma'anglia kan. Yesh tzan shinui be'iyut. The plowman, Aishim Choresh, may have heard the splash. Ulayu shamata the splash. The forsaken cry.
הצעקה הנטוש. מה זה forsaken groan? Cry, זה לא רק לבכות, זה גם... forsake זה לנטוש, לא? לנטוש, לנטוש, כן. וcry זה לא רק לבכות, זה גם לצעוק, כמו... וכאן forsaken cry זה כמו הצעקה, צעקה. כמו the forsaken... like you can imagine here in the painting, הנה איקרס כאן. And he's like, ah! Into the water he goes. forsaken זה נטוש? נטוש. והדימוי, כן, כן, forsaken cry זה כמו הצעקה הנטושה, כמו, כמו מישהו נוטש אותו והוא צועק. הירד הזה, הבן, הבן. אז הוא עושה, עכשיו הוא אומר, אולי מישהו שמע את זה, the forsaken cry, הצעקה הנטוש. אולי לא אומר, the plowman, האיש הרועש. But for him, בשבילו, it was not an important failure. What's an important failure? לא כישלון חשוב? כן, זה לא היה כישלון חשוב. לא, לא, לא. שכן, בדיוק. שהילד הזה הוא חבר בשבילו, וזה לא החיים שלי. אוקיי, אחרי המבול. כזה. אז באמת, באמת רואים אותו גם הוא. אז ארן, המשורר אומר, אולי הוא שמע את זה. אולי הוא כן שמע, אבל פשוט הוא ממשיך בדרכו. The sun shone as it had to. השמש זרח כמו היה צריך לזרוח. השמש תמיד ממשיך בדרכו. On the white legs disappearing into the green water. Okay, the white legs. You know, הרגליים... בזמן ש... כן, אז בזמן... אז, כן, אז לא בזמן שכן. אז זה כפי. אז יש, אז יכול להיות, להיות כל מיני פירושים, מתי, כפי, בזמן ש... כאן זה כפי. כפי שהוא היה צריך, כמו השמש זרחה, כמו שהוא היה צריך לזרוח. On the white legs, ברגליים הלבנים, disappearing into the green water, שנעמו למים ירוקים של האוקיינוס. And the expensive, delicate ship, הספינה expensive and delicate. מה זה expensive and delicate? Delicate זה עדין, לא? עדין. Expensive זה יקר. כן, יקר. אז, must have seen yes. something amazing ש... must have seen. מה זה must have seen? You must have known that. You must have heard that. בטח ראה. כן, יפה מאוד. זה בדיוק התרגום. שבטח ראה. זה ביטוי, זה תמיד must have להביא שלוש בסוף. זה בטח, you know, you must have known, בטח ידעת, you must have seen, בטח ראית, okay? שבטח ראה something amazing, מה זה something amazing? משהו מדהים. משהו מדהים. A boy falling out of the sky. מיסטר, אבל זה לא סיפור אמיתי, אני לא חושבת שאנשים באמת היו מתעלמים מזה. אוקיי, רגע, אוקיי, בוא נמשיך, על הסוף, אפשר לסוף. אבל זה... A boy falling out of the sky had somewhere to get to and sailed calmly on. הספינה had somewhere to get to and sailed calmly on. וסיילד calmly on. מה זה to sail? להפליג. להפליג, calm. מה זה calm? בנחת. בנחת, בנחת. תשמעי, אתם רואים שזה לא... לא ככה. אני יכול לתת לך כמה דוגמאות, אבל משהו שקופץ לראש שלי מיד זה, יש איש אלי ויזל, הוא זכה בפרס נובל, הוא היה חבר טוב של נתניהו, הוא כתב ספר, הוא כתב הרבה ספרים בחיים שלו, על יהדות, וגם הוא התחיל בגלל שהוא ניצול שואה, אוקיי? והוא, יש לנו אפילו באופנהי, אנשים ממשפחה שלו, ויזל. ו... ספר ראשון שהוא כתב זה לילה, night. והוא מספר איך הוא עבר את המחנה, הוא בא את המחנה ריכוז עם אבא שלו, שבסוף לא שרד. ויש ציינה שם, שהוא, זה ספר מאוד מאוד יפה, שמאוד השפיע בחיים שלי, מאוד מאוד מאוד. כתב כזה, אולי זה אחד הסיבות העיקרות שאני כאן בארץ בכלל. הייתי בכיתה ד' במחנה קיץ והמדריך שלי, הוא קרא את זה לכל הילדים באיפה שישנו בלילה. הוא מאוד אהבתי את זה.
קראתי את הספר הזה לבד, הרבה פעמים אחר כך, איך שהוא כתב את זה, והסיפור, ולדמיין שגם אני עברתי את השואה. וזה מתחיל עם, עם ילד פשוט שהוא רצה להתחבר מאוד יהדות, והוא היה מאוד דתי, ובסוף, וואו, הוא לא מאמין, אוספים, בסוף אוספים אותם ברכבות, ומובילים אותם לאושוויץ. ויש צנה שם שהוא מסתכל, זה פשוט בתוך הרכבת, זה גהנום. פשוט גהנום. אני לא רוצה להתגנס לפרטים, אבל אנשים משתגעים, וזה המון אנשים ביחד, והוא מסתכל בכמה דקות, הוא יכול ככה לציץ מהקרון של הרכבת, ולהסתכל בחוץ. והוא רואה אנשים שממשיכים עם החיים שלהם. הוא צייר דווקא, יהודי, אנשים שומעים את הצעקות בתוך הרכבות, שומעים את זה. הם עושים משהו? לא, ממשיכים עם החיים שלהם. אוקיי? הוא רואה שזה פשוט, וחוץ מזה, הוא גם מסתכל בטבע. זה אביב, יפהפיה בחוץ. פרחים. והוא בתוך הרכבת, הוא בגיהנום, והוא ממשיך לגיהנום יותר גרוע. אוקיי? אז כל הסתירות האלו, ואנחנו רואים את זה בתמונה כאן. אוקיי? בתמונה הזה, אתם רואים, זה יפה, זה אביב, יש שמש, אני, אנחנו בתמונה, זה גרוע במסך כאן, אבל אתה רואה את התמונה אמיתי, זה מאוד יפה, זה משהו מדהים. זה יפה, זה אביב, זה, יש, יש, יש עיר ברקע, יש הרים, יש כל הפרחים בחוץ, אבל אנשים, וטבע ממשיך בדרכו. יש ביטוי כזה, שרתי את זה. עולם לפי מנהגו נוהג. הטבע ממשיך, הוא לא שם לב לסבל שלנו. ואנשים גם כן לא שמים לב. וזה מה שבויגו רואה, וזה מה ש... זה מה ש... זה מה ש... מה שרואה כאן, הוא מודע לזה. מאוד. אוקיי, עכשיו, יש לנו עוד 15 דקות. אפשר להתחיל לענות לו כמה שאלה. מיסטר, מה זה דיליקייט שזה בשורה... איזה שורה? עדין. דליקייט עדין, עדין. דליקייט שיפ, ספינה עדינה, אינקספנסיב, היא יקרה. פשוט מה שזה רואה על זה, זה ספינה יפה ויקרה, היא עדינה הוא קורא את זה כאן. אוקיי, כמה שאלות, ואז אני רוצה להגיע לשיר הבא כבר. מיסטר. כן. אני לא הבנתי מה זה הלוג, כאילו לא הייתי כל כך חוברת. מה צריך לעשות? הלוג, הלוג זה הלק הבגרות שלהם, אוקיי? העבודה שאתם עושים כאן זה בערך 9% של הבגרות, אוקיי? משהו כזה, 10%. מה שאתה מציג עכשיו במצגת? כן, כן. העבודה שאתם מגישות זה מקסימום 10% של הבגרות לא כל הבגרות באנגלית, רק הבגרות של F, של הספרות. נכון? אבל מיסטר, מה אנחנו צריכות לעשות בלוג עצמו? כאילו, אתה תסביר. לענות את השאלות על זה בשיר הבא, ובסוף חייבים לבחור אחת המטלות כאן למטה. מה זה הפוסט-רידינג? זה פוסט-רידינג, זה רוב הציון, בינינו זה רוב הציון של הלוג, את חייבת... זה כתיבה? כתיבה, כתיבה, כן. יופי, אני אוהבת כתיבה. מצוין. אוקיי, הכתיבה כאן זה פשוט משהו משותף, ואת צריכה להבין משהו, הדבר הכי חשוב בשביל הלוג, זה רק שנייה, אני רוצה להפיק את משהו. הדבר הכי חשוב בשביל הציון של הלוג, זאת אומרת, זה ציון שמוביל אותך מכאן עד כיתה י"ב, זה הפוסט-רידינג. פוסט זה אחרי, פוסט, אוקיי? אז את בוחרת אחד מהמטלות כאן למטה, אוקיי? עכשיו, דווקא אני רוצה אולי להגיע לשיר השני, ואז אני מתחיל עם השאלות. מיסטר, השאלות בקלאסרום? כן, אני עליתי את זה לפני חצי שעה, זה. מיסטר, יש גם... מלא משימות בקלאסרום. כן, זה לא צריכים לעשות, אוקיי? בואו נסתכל בקלאסרום, אני אראה לכם עכשיו. אוקיי, בקלאסרום שלי.
classroom. אתם רואים את classroom עכשיו? רואים את זה? כן, רואים. אוקיי, הנה classwork. אני פשוט כאן בעבודת כיתה עליתי הרבה דברים שאתם לא צריכות לעשות. אוקיי, עליתי את השיר של וויליאמס, וגם השיר של עדן, שגם שומעים מישהו מקריא את זה. גם עליתי את התמונה. תתעלם מכל הזה, לא צריכים להגיש ציונים. הייתי צריך להעלות אותם בזרם. מיסטר, אבל אמרת שצריך לתרגם את זה לעברית. כן, לתרגם את זה, בשבילכם, כדי להבין את השיר. גם את השני? גם את השיר השני? כן, השני עדיין לא קרא, לא השני. השני אנחנו נקרא עכשיו, אוקיי? אוקיי, עכשיו, העבודה הוא דבר האחרון. אני יכול למחוק כל הדברים האלה, אם זה מבלבל אתכם. אבל רק הדבר האחרון צריכים להגיש. אז מתי צריך? זה הלוג בעצם? כן, זה הלוג. אין לי תאריך הגשה, אוקיי? אתם... אוקיי. זה פתוח, אוקיי? אבל זה חלק הציון של המחצית, זה פתוח. וזה גם ציון שאנחנו מתיקים את הציון בטבלה של אקסל, וזה הולך לכיתה י' א' וי' ב', אוקיי? זה ציון קובע עד י' ב', אוקיי? אוקיי. עכשיו בוא תני לחזור לשיר השני, ואני אשמח לעבור לשאלות איתכם אחר כך, אני רק רוצה לראות לכם. עכשיו יש לנו שיר אחרת, יש לו מבט קצת שונה, אוקיי? זה משורר וויליאם קרלוס וויליאם, זה משורר שאני מאוד אוהב. יש לי תמונה שלו פה? זה בחדר אחר שלי. טוב, אני קראתי הרבה שירים שלו, והוא נולד כך, הוא היה רופא. הוא היה רופא ילדים, אבל גם אחד המשוררים הכי מפורסמים אמריקאים, עשו ספר על החיים שלו, הוא כתב על החיים יומיומיים של אנשים. ואיש עם המון שמחה. אבל הוא כותב על השיר הזה גם כן. אוקיי, ויש לו מבט קצת שונה. עכשיו, תנסה להבין את זה גם כן, איך הוא רואה את זה שונה, את התמונה. According to Bruegel, לפי Bruegel, when Icarus fell, כשאיקרוס... לא רואים. אני לא... According to Bruegel, לפי Bruegel, when Icarus fell, כשאיקרוס נפל, it was spring. Was it spring? Spring. Aviv. Again. A farmer was plowing. Oh, hine katapti plowing. Was it plowing? Tam zokho? Horesh. A chaklai harash. His field, hu harash et sadeh shelo. Ken sadeh. The whole pageantry of the year was awake, tingling. Near the edge, אני מקריא כל השיר. זה טוב לשמוע את זה, ואז אנחנו נחזור להתחלה. Okay, according to Bruegel, when Icarus fell, it was spring. A farmer was plowing his field. The whole pageantry of the year was awake, tingling near the edge of the sea, concerned with itself, sweating in the sun that melted the wings' wax. Unsignificantly, off the coast, there was a splash, quite unnoticed. This was Icarus drowning. According to Icarus, was it according to? According to? Lefi. Lefi? I think, no, Icarus, my mind. According to Bruegel, Lefi Bruegel, Oman, when Icarus fell, because Icarus nafal, it was spring. Zaya Aviv, a farmer was plowing. Chakai Harash, his field, Sedeshalo. The whole pageantry. A pageant is like a beauty pageant. The Hofa'ah. Hofa'ah shall Yofi Bidarklo. And he katapti kan Tekis Marhiv Ayin. Machazem Marhiv Ayin. The whole pageantry. Pageant.
לבד, אבל פאצ'ן ריזה עוד מילה נדפה לזה. Of the year was awake. מה זאת אומרת שכל הטקס, כל המחזה של השנה היה awake. מה זה awake? Awake. ער. ער. אז הכוונה זה אביב, פרחים, ציפורים, מקום, חי. Tingling. Tingling זה הרגשה של, אתה מרגיש לפעמים של משהו מצלצל באצבעות שלך, איך אומרים את זה? כתבתי כאן, tingling זה גרם לעקצות, או רטט, רטט, רטט. כאן זה חיובי. רטט, מיסטר, רטט. רטט? אני הטעתי את זה ממורפיקס, אוקיי? אבל זה כמו טינגל, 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 לפעמים זה שלילי, כמו אם אתה יושן על האצבע שלך, על הזרוע שלך. אה, נמלולים, קורא לזה. זה שלילי, אבל טינגלינג זה גם חיובי, כמו זה גם צלצולים. אני צריך לישון לזה. ניצצות, מיסטר, ניצצות אולי. ניצצות, כן. זה נשמע טוב. אוקיי, אז כל השלום כזה, כל השנה, כל הטבע, פשוט מצלצל. Near the edge of the sea. The edges, you know the edges, the edge of the table? קצה. קצה הים, אוקיי? Concerned with itself. מה זה concerned with itself? דואג לעצמו? דואג לעצמו, כן. כן, הוא אומר שכל טבע, כל דבר שהוא רואה, הפרחים, האנשים, נכון, נכון זה קצת אגואיסטי, דואגים מן עצמה. Sweating in the sun. מה זה sweating in the sun? להזיע בשמש, עובדים בשמש. כל אחד עובדים. עכשיו, כמו שזה בלי שום הבדל, הוא קופץ לדבר הבא. כמו עכשיו יש לנו שירה שמדבר על, בסדר, כל חי, כל דבר מתעסק בעצמו, כל חיים תוססים. ואז פתאום הוא עובר בלי שום דגש לטרגדיה. That melted the wings wax. מה זה melted the wings wax? שמיס את כנפי השעבה. כן, כנפי השעבה של איקרוס. Unsignificantly, מה זה unsignificantly? Significance is משמעות. Significant, unsignificantly is בצורה, או שכה לא כתבי נכון, לא משמעות, אני חייב לתקן את זה. ללא משמעות? בצורה לא משמעותית, כן. בדרך כלל אנחנו קובעים insignificantly עם I, דרך אגב, insignificantly. והוא כותב עם O, עם U. כמו שהשמש הוא, איך אומרים את זה בעברית? ממיס את השעבה? ממיס. ממיס את השעבה, לא בצורה מרושה. השמש עושה מה שהוא עושה. הוא לא עושה את זה בכוונה. אז הוא מאשים את השמש עכשיו? לא, הוא לא מאשים את השמש בכלל, זה ההפך. הוא אומר שהשמש עושה את זה, אבל השמש... הוא לא אשם, השמש עושה מה שהוא עושה. טבע עושה מה שהוא עושה. טבע לא אשם כאן. הטבע לא אשם, הטבע עושה דרכו. וזה לא בעיה שלנו. הוא עושה דברים טובים. Off the coast, the חוף הים, there was, היה, a splash. מה זה splash? Splash. Splash זה כמו כשאתה קופץ במים, splash, במים מתאים. זה כזה. כן. Quite unnoticed, day... מתעסקת לא אובחן. Yeah, day בלי שמים לב, אוקיי? לא אובחן. כן, לא אובחן, יפה מאוד, לא אובחן. אף אחד לא שם לב שאיקרוס נפל. This was Icarus drowning. ומה זה swimming in the sun? Sweating, מזיע בשמש. מזיע בשמש. עכשיו, השיר הזה, נכון, אתם צריכים לקרוא את זה. מוזר. צריכים לחשוב איזה כמה מין, אבל אפשר להגיד שזה עצוב. You say it's sad? No, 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 it's sad? לא, זה מוזר. Strange. זה מוזר. מאוד. מפני שאין לנו... השני יותר עצוב. מה? The last one. השני יותר עצוב. זה יותר עצוב, את חושבת? לא, הראשון יותר עצוב.
הראשון יותר עצוב, ממש. אוקיי? ומה ההבדל העיקרי ביניהם? ההבדל העיקרי בין וויליאם קרלוס וויליאמס, השיר הזה, והשיר הראשון, אני מגלה לכם את התשובות, כי אין לנו זמן ככה לקחת זמן ולחשוב על זה ולדון על זה, חבל. אבל זה לא רק שזה עצוב, מישהו יודע מה, אני בפורט מביב שאני אומר את זה, וזה לא נורא שאתם לא חושב על זה. מה ההבדל עיקרי חוץ מעניין שזה יותר עצוב וזה פחות עצוב? יש משהו... שכאן יש השם וכאן אין השם? כאילו כאן יכלו להציל וכאן לא יכלו להציל? אוקיי, זה מעניין שאתה אומר את זה, מאוד מעניין, שהשם, הקדוש ברוך הוא, הוא מדבר קצת על משיח, הוא מדבר על... על זה, כן, אני חושב שאת צודקת, זה נכנס למה שאני רוצה להגיד. מישהו אחר רוצה להגיד משהו? אני גם חושבת ככה. כן. אני לא הבנתי את שתיים, הוא כן אשים את הטבע? הוא אמר שזה עצמת השמש שהיא מיסה לו את הכנפיים? לא, הוא אמר שכאילו מה שיהיה, זה פשוט יקרה. את שואלת שאלה טובה, מילכה, בדיוק, אוקיי? איזה שיר מאשים את הטבע? איזה שיר לא מאשים את הטבע? הראשון מאשים, השני לא, זה מה שאמרתי. השם, לא השם. כן. השם, אוקיי, הבאתי את זה. נכון. יפה, כן. דריו ארן, הוא לא יכול לקבל את העניין, קשה לו כאן. שתי דברים. גם שהטבע לא שם לב לסבל, אבל בשיר השני הוא גם אומר שהטבע לא שם לב, בשני המקרים הם אומרים את זה. כן, כן, אבל... כן, כן, רוצה להגיד, מה רוצה להגיד? בשיר השני הוא לא מאשים את הטבע, הוא אומר שזה היה קורה בכל מקרה. כן. נכון, אבל בשניהם כאילו הם אומרים כאילו שהטבע ממשיך כזה. כאילו, שם הוא כאילו אפילו נותן את השלום שזה לא עבור לו. נחלה, את צודקת, שניהם אומרים שהטבע ממשיך בדרכו, אבל וויליאמס הוא שלם עם זה. הוא שלם עם זה. כן, הוא מקבל את זה. וזה, זה לא עצוב, לא עצוב, וככה זה. אוקיי, אבל כאילו, זה כן עצוב, יש דברים עצובים כאן, הוא לא אומר שזה טוב, שבריקרס, הוא גם שם לב שזה לא טוב, זה אירוניה, זה unsignificant, זה לא, דווקא לא טוב אולי, מבחינת בני אדם. יש איזשהו ביקורת מוסרי, אבל הוא לא מאשים את הטבע. הוא אומר שככה זה. מיסטר, אני לא הבנתי מה ההיגיון בכלל להאשים את הטבע. כאילו, מה זאת אומרת להאשים אותם? למה להאשים את הטבע? אני חושב, זה יותר מהטבע, זה גם בני אדם. נכון? זה לא הגיוני להאשים את הטבע. אבל... לא, אמר בני אדם. את רוצה, כי זה לא רק להאשים את הטבע, זה להאשים את הקודש ברוך הוא אפילו. זה הסיבה שיש משהו קשר לזה. כמו ש... תשמעי, בנות, אנחנו מדברים על טבע, אבל אם אתה איש דתי, אוקיי? ואתה אומר, רגע, השם, למה אתה עכשיו לא מפיל ברד של אש על הרשעים האלו? למה אתה לא משתמש בטבע עכשיו להניש את הרשעים? אתה הקדוש ברוך הוא. אתה יכול. או למה נתת לזה לקרות? למה אתה נותן לדברים רעים לקרות? למה נמסת לו את הכנפיים? כן, בדיוק. למה אתה נותן את זה לקרות? ואתה יכול לעצור את זה בנסים טבעיים, כמו תעשה משהו, תעשה ברק על הראש של היטלר. באמת. מה? אתה לא חייב לעשות משהו, you know, משהו אל-טבעי, תעשה משהו בטבע, אבל אפילו הטבע לא עושה את זה. הטבע ממשיך בדרכו, וזה משגע את ארדן. הוא רוצה שטבע... הוא לא רק, זה לא רק טבע, הוא רוצה שבני אדם, הוא רוצה משהו כמעט בלתי אפשרי כאן, ארדן. הוא רוצה, מה שמשגע אותו, איך זה אפשר שאנשים גם כן חיים, חיים יומיומים שמישהו אחר סובל? איך אנחנו יכולים להמשיך את החיים שלנו, שאנחנו יודעים שמישהו אחר עובר גיהנום עכשיו? איך אפשר? הוא לא מקבל את זה. פשוט הוא לא יכול לבלוע את זה. ונכון זה אי אפשר. זה לא, אנחנו אמורים לחיות, להיות שמחים, למרות שיש באמת סבל בעולם. זה מה שיהדות אומר לנו. אנחנו לא יכולים לקחת את כל העולם עלינו. אנחנו לא, באמת, אולי כבר הוא ישו, זה באמת גישה נוצרי עכשיו, זה לא יהודי, הגישה הזאת. שהוא מרגיש שחייבים לסבול כמעט, זה משהו, הוא לא דתי, ישו כתב את זה, אבל מרגישים את ההשפעה שלו, אולי של נוצרות עליו,
שנוצרו ממש מדגיש עניין של חיים של, של זה סבל. תחשוב על זה, של הדימוי העיקרי שלהם זה ישו על, על, על הצלב. ובכל מקרה הוא לא מקבל את זה, הוא אומר שזה משהו נורא, שאנחנו חיים ואנשים חיים סובלים. שהטבע ממשיך בדרכו ודברים רעים קרים. הוא לא מקבל את זה, הוא, זה פשוט בשבילו זה בלתי אפשרי. וכאן רואים קרלוס וויליאמס יותר שלם עם זה. לא שהוא לא בן אדם מוסרי, לא. אבל גם כן, יש משהו שהוא רואה שזה כמו עולם כפי למנהגו הולך. הוא מקבל את העניין הזה יותר. Anyway, those I spoke a lot of Hebrew. That's the, Hebrew, that's the Hezbel. זה ממש מעניין. סליחה? זה ממש מעניין, זה כאילו שיעור לחיים. זה באמת, שיעורים לחיים זה מאוד עמוק. וזה אומר לך מה שאני, אני מאוד שמח שיכולתי ללמד לכם את הלוג הזה, כי זה אומר לך מה שאתה יכול לעשות עם אמנות. שמה שאומנים עושים, שהם הולכים תמונה, you know, והם בזה הם מתבוננים, וכותבים שירים, ושירים שחוקרים עמוק בתוך מה, you know, המצב שבני אדם. עכשיו, אני מוכן להמשיך איתכם לענות את כל השאלות איתכם, אתם לא חייבות להמשיך, אבל אני לא רוצה שאתם חייבות לבוא לכאן בשבוע הבא. Okay. אז בוא נמשיך לענות. סליחה? אתם רוצות לענות על כמה שאלות איתנו ביחד? כן, כן. נראה לי אבל שעדיף שנבוא לכאן מאשר שנעשה את זה אחר כך לבד, בשבוע הבא. את רוצה להמשיך בשבוע הבא ביחד? נראה לי. זה עדיף מאשר לבד, לא? מאשר לבד? כן, לא. אם יש לכם זמן, יש לכם זמן עכשיו, להקדיש עוד חצי שעה לזה? מה השאלה? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? כמה בנות יש? כן, כי זה חוסך זמן. בוא נעשה עוד שאלה אחת, בוא נעשה עוד שאלה אחת. סליחה? בוא נעשה שאלה אחת ביחד. עכשיו? אני פשוט יכול להקליט את זה, ואני כן מקליט את זה. אז אתם יכולים להקשיב, להקשיב. מיסטר, מה שנוח לך, אם עכשיו אתה רוצה, אז עכשיו, אם שבוע הבא, אז שבוע. יש בנות, אוקיי, הם רק קצת, הם רק שיש בנות. אז אני חושב, ממילא, אני אשלח את ההקלטה לכל הכיתה. אז אני מעדיף רק עכשיו להשקיע בזה, אוקיי, קצת. רגע, מיסטר, אתה אחר כך תשלח את ההקלטה לקלאסרום? כן, אם אני יכול. אם אני יכול. תן לי להסביר את הפוסט-רידינג עכשיו, כי באמת, בשביל הציון של הלוג, זה מאוד משפיע. אתם בוחרות אחת המשימות האלה, אוקיי? The myth of Icarus, האגדה של Icarus, has been interpreted, פרשו את זה, to mean that people should not reach for the stars. מה זה, people should not reach for the stars? שאנשים לא צריכים להגיע לכוכבים. לכוכבים. Because if they do, כי אם הם כן עושים את זה, they will crash to the ground. מה זה crash to the ground? התרסקו לאדם. כן. In this case, into the sea. Okay, לים. Do you agree with this point of view? I mean, מסכימה עם the point of view? Do you think that either Auden or Williams agrees? I'm going to talk, Auden's a mishoresh, Shilwishon, but Williams a shini. Explain. Okay? So that's an idea about reaching for the sky. It's a question which is not so connected to the poem, but it's a question that they give you for the Bagrut. So you can use that one. Or this one. What other stories or legends do you know? Yish otsi poim o agadot shita makil. Choose one. And say what lesson it teaches. Okay? Before Chav, but to give, is it lekach? A lesson is a lekach. It teaches. Explain why you agree or disagree with it. Mr. Gama Shailot, yes. You just choose one of these. Rak achad et bocher kan. Just one. Ah, whoa. Just one. Ze bishvil ha... Ze matala hachi chashuva bishvil ha-lo. At bocher et achad mehem. 100 to 200 words. Just one. Mr. Ramanti. את בוחרת,
לא, לא, כמה מתות יש לנו? יש לנו את זה ויש לנו גם שאלות על השיר שקראנו השיר, כאילו? כן. זה, לענות על השאלות כאן, זה חלק הציון שמשפיע במחצית הזאת. זה הכל עבודה אחת, זה הכל עבודה אחת, או ש... זה עבודה אחת, זה עבודה אחת, זה הלוג, זה כל הלוג, כל היחידה. אבל משרד החינוך בעיקר, הם רוצים את רוב הציון, 80% הציון, זה, הפוסט-רידינג. רק את זה, בסוף. כל התשובות כאן, בדרך כלל זה חלק המבחן, בדרך כלל עושים מבחן על זה, אבל אני לא אתן לך מבחן על השיר הזה. רגע, מיסטר, אז השאלות על השיר, ואחרי זה המשימה האחת שאנחנו בוחרות, כל זה זה הלוג? זהו? כן, כן, זה כל הלוג. היחידה הזה, אתם עושות 5 או 6 לוגים, 5 או 6 בין יוד עד כיתה יוד בית, יש 5 או 6. Okay, so here, just me to explain. So what other legends do you know? Choose one and see what lesson it teaches. Explain why you agree or disagree with it. At צריך לחשוב על איזו אגדה. להסביר את האגדה ולהגיד מה הלקח שלו, אם אתה מסכים או לא מסכים. And number 3, W.H. Auden wrote Musée de Beaux-Arts in 1938 to 1940. You know, בהתחלת השואה, מלחמת העולם השנייה. What world events do you think he might be relating to? אז נקרא מתי תשובה. איזה אירועים בעולם do you think, האם אתה חושבת, he might be relating to, שאולי הוא מתייחס אליו? How are these historical events reflected in the poem? איך האירועים היסטוריים האלו reflected, מה זה reflect, reflect? משפיעים? זה לשקף. איך הם משוקפים? In the poem. איך אומרים את זה? משתקפים בשיר. ואני כבר דיברתי על זה, כי הוא חושב על מלחמת העולם השנייה, מה שקורה, הוא העלייה של היטלר לשלטון. ועכשיו אני צריך לחשוב קצת על איך, זאת אומרת, בשאלה 3 זה רק מתייחס לשיר הראשון. אוקיי? Well, those are the questions. Okay, the other questions here, מתייחסים לשירים עצמם. Okay, יש שאלות יותר על כלליות. כאן יש שאלות בהתחלת, למצוא שורה ששווה לזה. למשל, what are great painters? בוא נעשה 3 שאלות וזה עולה היום. Old master. Old master. Good. Old masters. רגע, מה השאלה בכלל? למצוא מילים מגבילים What does the word "its" in line 3 refer to? Also, a minute. What does that mean? What kind of question is that? What is "its" in line 3? Who is it? Who is it? Is this a question that we get? The answer to the location of the people is a human position. Almost, but what's "its"? "Its" it says "its" line 3. "Its" "its" human position. It's. So what is that? It's. What's that it's? No. Let's read from the beginning. About suffering, al sevel, they were never wrong. Hem lo ta'u, af pam. The old masters, ha. Dolim shel omanut. How well they understood. Kama hitev hem hivinu. It's human position. Mikum. Ah, shel anashim shel sovlim. It's simpler than that. It's simpler than that. Yoter pashut. Simple, simply suffering. Suffering, yeah, suffering. Suffering. No, is it אנשים שסובלים, לא? Yeah, you're right. You're right. Exactly. You're right, Renata. Yeah, people that suffer. Hamila maz is suffering, but the idea is, you know, people that suffer. You know, people that suffer. That's fine. People that suffer. And now in this part you have to find the it's לא מתכוון ל human position. No, who לא, כן, את צודקת שהוא קשור לביטוי הזה, אבל מה משמעות, איזה מילה אפשר להחליף את עם? זה השאלה. כי את זה כמו להגיד זה. אז מה זה זה? אולי זה זה שולחן, אולי זה זה, you know, החתול שלי או הכלב שלי. מה זה את? שלו. את זה שלו. אוקיי. אז מה זה? שלום.
המקום אנושי שלו, אז של מי? אז את צריכה ללכת למשפט לפני כן, ולמצוא מילה שאפשר להחליף אותו איתו. אוקיי? ואני גם אומר שבמבחן איש, אתם עושים שנה בשנה הבאה, בכיתה י' א', חייב להיות שאלה כזה בבגרות, בבגרות בכתב. לפחות עד עכשיו. אוקיי, so here the answer is suffering, you know, people that suffer. Here, it says, find a phrase in the poem that expressed the following. So here, we said great masters are the, great painters are the old masters. All right? What about, you know, people who do not interrupt their day-to-day business while great events are occurring? What does that mean, people who, what's to interrupt, interrupt? Lafria. Lafria. Anashim shlo mafrim at a yom, at a day-to-day business, a sakim yom yomim shalahem, while great events are occurring. While, what's while? Zman she great events. What are great events? Yiruim gdolim, nachon, mitrachashim. Okay, when great events are occurring. So here, so what does it mean, people would not interrupt their day? They do not interrupt their day. Think about it. How it takes place while someone else is eating or opening a window or just walking dully along. How when the aged are reverently, passionately waiting for the miraculous birth, There always must be children who do not especially want it to happen. Skating on the edge of a pond. As a ילדים, כאילו. What do you say? I'm sorry. אני שואלת אם זה ילדים. הילדים? הילדים. הילדים, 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 כן. So you could copy here, there always must be children who do not especially want it to happen. That's okay. And you can also copy Skam of Shalatik Khan. You could copy that, or you could copy well, someone else is opening a window. We're just walking down both these lines, I think. Rega, ma shura shailadim omeret shailadim ema. Both these lines relate to that. So I need to drink some water. So like somebody else is eating a window or is eating or opening a window walking dully along. I think it's davka ni khoshav ze akhi tova. Ze tshuva akhi tova. Okay. There always must be children who do not especially want it to happen. Okay. But these both these things express this idea. People who do not interrupt their day. Lo mapsikim b'yom shelahem. Well, great events are occurring. Or, you know, I need to copy the shit up in my safe, as I need to. Zero. Maza great events. The miraculous birth. You know, ha, leida, nisi. Amo yish anashim yeladim, kacha, zelo. Yish fahem, em medifim lesachakim achabarim shalem. Okay? Zemlo, bishfahem zelo, tva gadol, hem movim et ha. How about life goes on even when the worst suffering is taking place? Life goes on even when the worst suffering is taking place. Haim mamshichim ifiru kasha sevel hachi garua mitrachesh. What line could that be? Yeah, I think it's קצת... Yeah, now that I think about it. מיסטר, לא הבנתי מה שואלים פה, על מה צריך לענות. כאילו, מה השאלה? זה להתיק שאלה, המשפט, ששווה לה המשפט שם. אוקיי? קצת, אני לקחתי את השאלות... לא הבנתי, אבל למה העתקת את המשפט של הילדים?
של ה... אני איתך, נחלה, אני חושב זה קצת... למה? כי הילדים... כי השאלה אומר ככה, you know, people who do not interrupt their day, הם לא מפרים את היום, את היום, את העסקים יומיומיים שלהם, while great events are occurring. מה זה great event? וכאילו, great event זה המיריקלס בירת הזה? מיריקלס בירת, כן. Okay? And here, okay. Life goes on, even when the worst suffering is taking place. חיים ממשיכים, אפילו כשיש סבל. וזה יותר הראשון. Okay? הם קרובים, אבל כאן, כאן הוא מדבר על סבל, נכון? It's human position. How it takes, כשיש סבל, when someone else is eating or opening a window or just walking along. לכן המשפט הזה יותר מתייחס לשני. Okay? אז את מתיקה את זה כאן. You know, take it, just copy it, copy it. If you're working on the computer, you just take it like this and copy it along like this. Copy it over here. Put it over here. Copy paste. Okay? Just like that. Okay? And the first, and this one was more like this. Okay? Take it. Copy it. And put it over here. And here. So the best thing is just to do this on your computer if you want to do it like this way. Okay, what about this one? An answered shout. Oops. An unanswered shout for help. An unanswered shout for help. What is an unanswered shout? En tshuva la tzaka. Lo ne'ena. So what's the answer there? What line says that? In the poem? Forsaken in a can. Yeah, where is that? Said it, the forsaken cry. Forsaken cry. That covenant, it's forsaken. Who? Tzaka. Anatush. Yeah, Anatush. What does it mean, Mr.? What is forsaken? Forsaken is Anatush, but cries a Tzaka. A covenant, אני דווקא לא מפרש את זה ככה, אני מפרש את זה שמישהו שמרגיש שהוא נטוש, אנשים לא מתייחסים אליו. אבל כאן, בשאלה, זה רק, אפשר גם כן להסתכל על זה כ... מישהו פשוט לא שם לב. Forsaken cry. הוא צועק באף אחד, אני נוטש אותך. כמו אני, I forsake you. The forsaken cry. So here, that's here, the forsaken cry. An unanswered call for help, okay? So you just write forsaken cry. Forsaken cry. Forsaken zavi shalosh. A poel is a to forsake. To forsake. Okay, a very unusual event. What's an unusual event? Irwal yotze dofen. Zeze milakan ze irwal yotze dofen. A boy falling out of the sky? Yeah, very good, Rivka. A boy falling out of the sky, okay? Something amazing, a boy falling out of the sky. Okay? So something amazing, yeah? Something amazing, yeah. Okay, girls, listen, I'm tired and you're tired, okay? So, בוא נפגש בשבוע הבא. Something, you know, amazing. Something, you know, something. באותה שעה? באותה שעה. אוקיי, אני מקווה שזה יותר קצר. אני אשלח את השאלת הזה. ואפשר לענות על שאלות ביחד, לענות על שאלות משום שאלות. אני אסביר את המשימה שוב. אוקיי, גרלס? אוקיי, תודה רבה, מיסטר. תודה רבה, מיסטר. גם לכם, אתם תמידות. תודה, להתראות. מדהימות. תודה, להתראות. תודה, תיקה. ביי. ביי.